דרים קארז, יבואני רכבי יוקרה וספורט, אולם תצוגה בחוף חומה ומגדל 5 תל אביב, רוביקון 4XC 2023, חדש, 0 קילומטר. תראו איזה צבע, איזה יופי. קוראים לצבע הזה ארל, זה צבע של 2023, צבע מיוחד, סוג של אפור בטון עם כחול, משהו מטורף. הרכב הוא פלאגין, 380 כוחות סוס, יש לו את המומנט של ה-392, מגיע עם סקאי וואן טאץ', הגה קבריולט, כל התוספות בפנים, מושבי אור, מסך גדול, מערכת אלפיים.